יודעים, פעם מישהו בא לאדמו"ר מצאנז, תקשיבו טוב. הוא לא רבי, מה יהיה? אני צריך פרנסה. אמר לו הרב, תקשיב. לפני שאדם נולד, יש שלוש בחיות. לפני שאדם נולד, הוא בוכה. אמר לו, מה יש לך? אמר לו, חרבד, מה אתה בוכה? מה? אני הולך לבטן של אמא שלי, מי יאכיל אותי? אמר לו, אל תדאג. שמתי לך חוט מעריך. אתה מחובר מהפופיק, בפנים, חביבי, יש לך שם צינור, מה עם האוכל אתה מקבל? קוראים לזה חבל הטבור. באמת? אתה יודע? נולד? מה? יצאתי מהבטן, מי יאכיל אותי עכשיו? אל תדאג, איך שיצאת, טרה מתחילה לעבוד, יש חלב. לא! כולם גודלים על החלב, יאללה. כמו אלה מניקות, שימי לק, שימי עודם, שימי פודרה, שימי קדחת. תניקי את הילד שלך, המחר פשט, תניקי אותו. ילד שיונק זה ילד חכם. אני ענקתי עד גיל 5. שמעתם? 5. אמא שלי כמעט כל המשפחה הניקה עד גיל 5. שימי לק, שימי קדחת, מה שימי לק? ילד שיונק זה ילד חכם. ילד שיונק זה ילד בריא בהרבה, אתם יודעים כל הזבל הזה, זה יכול להשתוות לחלב ממה שהשם נתן, תגידו לי, אנחנו השתגענו? כל החוקרים מודים, כולם מודים שאין חלב לא יתקרב אליו שום דבר. אבל מה יש לי זמן, אין לי כך. אתה יודע כמה זה קושר בין האמא לבין הילד? כמה זה נותן לו מבחינה נפשית רוגע וחוסן? למה לא להעניק? הלא, היום זה נהיה דור של פוסטמות, תסלחו לי, אה? אני אעניק? מה קרה? אבל בשביל זה את אימא. זה החום, זה החיבור, זה העוצמה. מתי תעצרו ותחשבו איזה עולם נפלא נתן לנו בורא עולם? איך שילד נולד? אמרה אומרת, למה נקרא זכר? זה קר. בא זה בכיכרו בידו. איך שהוא הגיע, יש אוכל. לפני שאימא ילדה יש לך עליו? לא. איך שהילד נולד, אומר הזוהר הקדוש, חסדים ירדו לעולם. הדין נהפך לחסד. אישה שילדה, אין לה יותר דם. כבר אומרת הגמרא, הדם נאחר ונעשה חלב. הדם עצמו הופך להיות חלב. הדם שהוא דינים הופך להיות לבן, שהוא חסד ורחמים. תינוק מביא חסד ושפע לעולם. אומר הרב, מה הבכי השלישי? בן אדם מתחתן. מה עכשיו? עד היום אמא ואבא דאגו לי. מי עכשיו ייתן לי אוכל? נו מה? מה אתם עונים למחרבת את זה? אה? אומר הקדוש ברוך הוא, אומר לו האדמו"ר, תראה, האמת לך לא מגיע, אבל זה עוד פעם אותו סיבוב, יש לך ילדים, אז בשבילהם אני אתן גם לך. אתה הבנת איך זה עובד? זאת אומרת, זה גלגל.